חברים, שלום, אנחנו במעלית של הקאסל. אוי מיי גאש, רק שיתקיע בשלום. אתם רואים איזה יופי זה נראה, חברים. אנחנו עולים למעלה, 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 למעלה. אחר כך אנחנו נרד למטה, למטה. הנה אנחנו מגיעים, תראו איזה יופי, איזה גובה. וואי, איי, איי. חברים, איזה דבר מגניב. הנה אנחנו עולים, הכל אוטומטיק, כרטיסים יש כמו שאתם רואים. תכף אנחנו נראה לכם את זה עוד קצת. איזה דבר מגניב, אימא, איזה פחד, איזה גובה. וזה אמור להיפתח. והנה זה נפתח. וואו, חבר'ה, הנה המצודה. הנה זאת המצודה. זה המעלית שהביאה את וסרמן למעלה. אתם רואים את המחיר? יש לנו one way ו-two way. וואו, חבר'ה, זה מדהים. זה מדהים, הנה הברידג'. תכף תראו את המעלית, איך היא יורדת. אנשים לוחצים על הכפתור, והיא פשוט יורדת. ז'ופ! משהו אמייזינג. הנה המעלית יורדת. וואו. ראיתם את המעלית יורדת? איזה דבר מגניב, חבר'ה. מעלית פשוט יורדת, והנוף מתגלה לפניכם. תראו איזה יופי של מקום. וואו. תראו את הברידג', תראו את כל מה שקורה כאן, חבר'ה. כל זה בלייב. ואנחנו עכשיו נשעט לאט לאט למצודה. אתם יכולים לראות את הכרטיס שקנינו. נוכל להראות לכם את זה גם מפה, גם מפה, כמה שאפשר. אז וסרמן נפרד ממכם בנוף הנהדר הזה, גם מפה וגם מכאן, מהגובה של קאסל וילנוס 2018. וואו, להתראות. אתם מוזמנים, חברים, לעקוב כל הזמן, פייסבוק, יוטיוב, אינסטגרם, וגם סמארט טיווי באנדרואיד, סמארט, תענו ויאללה לדרך.